מעמד הר סיני, מעמד גדול ונורא, נשגב, נורא הוד, הרי אפשר לתאר. השם העם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. הוא הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, ועולם הולך מוציא את עם ישראל מתוך מצרים. איפה נזמרים כאלה? עם ישראל חווים ניסים, נפלאות, והמעמד הגדול בתור מעמד הר סיני שהשמיים נפתחו והיראה מראות אלוקים, שאצל חזקאל בן בוזי זה הכי קטן ליד השפחה שראתה ביום השביעי של פסח, ראתה שפחה על הים של רואה חזקאל בן בוזי. זאת אומרת שאיפה חזקאל בן בוזי ליד שפחה ביום השביעי של פסח? בכל יום הם עולים מדרגה, שתבינו. ביום של מעמד הר סיני זה בכלל, אין מושג והשגה. אף אחד לא זכה להיות כמו דור המדבר, מה שהם ראו. אין לנו מושג והשגה, זה נבואות הכי גדולות שיכולות להיות. כולם הפכו לנביאים. מה אדם מצפה אחרי מעמד הר סיני? יצאנו ממעמד הר סיני, מעמד כזה נורא הוד. ראינו, השמיים נפתחו, הקדוש ברוך הוא כתוב שם, אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. קרא להם שבעה רקיעים והראה להם שאין עוד מלבדו. נתן להם לצפות במחזות נבואה שאי אפשר לתאר בכלל. נו ו? עכשיו, מה אתה מצפה אחרי מעמד כזה גדול, אדיר ונורא? על מה השם ידבר איתנו? אז אתם יודעים, יש איפופים של בעלי תשובה, כל מיני איפופים ודמיונות. חוזר בתשובה, זו גלגולי שלג, ושקף בין נמלים שיעקצו אותך, ואני יודע מה, תריש, תכין את הראש, תכניס את הראש בדלי מים, ותוציא אותו אחרי חצי שעה, אם אתה חי חי, מת מת. אני יודע מה, כל מיני קשקושים שהדעת לא סובלת אותם, כמו שכותב הרמח"ל בהקדמתו. למסילת ישרים אומר חסידות, יש בזה מלא שטויות של אנשים, אומר שחושבים שחסידות זה גלגולי שלג וצומות ארוכים. זה לא חסידות. אין זה שם חסידות, חסידות זה להתחסד עם קונו. מה הפשט באמת? מה עושה הקדוש ברוך הוא אחרי מעמד כזה נשגב? מדבר איתם על טבילות מקווה, גלגולי שלג, על מה מדבר איתם? על אני יודע מה, על כל מיני... ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, קיבלו סתירת לחי מעמד הנורא. מה המעמד הנורא הזה שכל כולו אפוף ברשפי אש קודש, הוא היה בשמיים, פתאום מורידים אותו בסתירה לארץ, כי תקנה ודברי, כי יפתח ישבור. מה זה? זה מה שאתה מדברים איתי עכשיו? מה הבאת אותי לשוק עכשיו? נזקי השור, נזקי הבור, נזקי המבעה, נזקי האבער, ארבע אבות נזיקין, השור, הבור, המבעה והאבער, כל זה בפרשת שבוע הזאת. כי יגח שור איש את שור רעהו, שור שנגח. מה זה? זה התורה, על זה אתה מביא אותי? זה כל התורה. אדם שחושב שהוא נמצא בשמיים, אז כבר מלאכים רצו את התורה ואמרו להם, חבר'ה, תורה לא ניתנת מלאכי שרת לכם, אין רציחה ואין גניבה ואין מסע ומתן. לכן תורה לא שייכת עליכם. רבותיי, דווקא בגלל שאנחנו כאלה נחותים וכאלה ירודים וכאלה שרויים בעולם שפל כזה עם רצונות ועם חשקים ועם מסע ומתן בין אדם לחברו, כך תן, מחירה, קנייה, נזקים. ויש לי רצון תמיד להיות צודק. ויש לי רצון תמיד להיות זה המנצח וזה שלא משלם והוא ישלם לי ואני לא ישלם לו. באה התורה ואומרת, חבוב, תעצור שנייה. אתה יודע למה ניתנה לך התורה? בגלל שאתה בן אדם. ואתה נמצא בין בני אדם, ולפני הכל תהיה בן אדם. תדע להתנהל עם החברה. רבותיי, אחריות זה אחד הדברים הכי גדולים שיש בתורה שלנו. אדם שיש לו אחריות, הוא לא יעשה עבירות. אדם פרוץ זה אדם שאין לו אחריות עצמית. הוא פרוץ. מה זה פרוץ? שלמה המלך אומר, עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. אין לו מעצור לרוח שלו. הוא כעסן, הוא גאוותן, הוא מתפרץ, הוא משתולל, הוא מתלהם, הוא אלים. זה עיר פרוצה בלי חומה. אדם שהוא יציב והוא אחראי, הוא השתבח שמו לעד. הוא לא רק אחראי בדיני שמיים, בין אדם למקום. האלף שבאלף זה מתחיל בין אדם לחברו. בין אדם לחברו, בין אדם למקום, לוחות הברית מצומדים, וזה השלמות של היהודי. אז איך מגיעים לבין אדם לקדוש ברוך הוא, בין אדם למקום? אז בפסוק כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אתה רוצה להגיע לאני השם?
תתחיל מ"ואהבת לרעך כמוך". תזכור שעומד מולך בן תמותה עם רגשות כמוך. ויש לו רגשות ויש לו ממון. יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. אתם יודעים מה הפירוש? הממון של החבר שלך יהיה חביב עליך, כמו שאתה שומר על שלך, תשמור גם על של החבר שלך. אל תזלזל בממון החבר. כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. לא תראה את שור חברך, את חמור, איך כתוב שם, במצוות השבת אבדה, וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לסמלתו, וכן תעשה לכל, וכן תעשה לסיור, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תובד ממנו, ומצאתה, השב תשיבם לאחיך. השבת אבדה, מה זה? אכפת לי ממנו. אתם יודעים מה זה למצוא אבדה? זה תיק. מצאתי אבדה, אני צריך להיות אחראי עליה. הגמרא אומרת, מצא בהמה גסה, מטפל בה. בהמה דקה, מטפל בה. כל אחד יש לו זמן טיפול שלו, וצריך להאכיל אותה, וצריך לטפל בה, עד שהבעלים יבואו, ואז אני אתן לו. נכון, כל שעושה ואוכל, יעשה ויוכל. זאת אומרת, אם מצאתי משהו שהוא עושה ואוכל, הוא גם עושה וגם אוכל, אז הוא, אני עובד איתו, ובכסף של העבודה אני נותן לו אוכל. אז אני לא מפסיד את בעל הבית. אבל אם אינו עושה ואוכל, אומרת המשנה, הוא לא עושה ואוכל. דיין, הוא רק אוכל, רק בבלע. ויבוא בסוף, אני אעשה איתו חשבון, אגיד לו, תשמע, התרנגול שלך, כן? אכלתי אותו שנה, האוכל עלה 1,000 שקל. וכמה תרנגול עולה? 30 שקל. אתה מסתול? תמכור אותו. אז יש לנו כללים. התורה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא. האחריות על ממון השני, של השני, כאילו הוא שלי. זהירות. כמו שהיית זהיר בממון שלך, בכלפל כפליים, תיזהר בשל האחר. רבותיי, כשמתחילים באחריות בבן אדם לחברו, תדעו לכם שהאדם הזה יהיה אחראי גם בבן אדם למקום. הגמרא מספרת במסכת בבא מציעא על רב נחמן, אחד מגדולי האמוראים, ענק שבענקים, רב נחמן. הגמרא מספרת עליו שרב נחמן היה אושפיזה שלו, שם היו, הוא היה עם התלמידים, והגניב לקסה דה קספה, נגנבה לו כוס של כסף. מי גנב? לא יודעים. רב נחמן הסתכל, הסתכל, ראה תלמיד אחד שמנגב ידיים בבגד של החבר שלו. הוא שטף ידיים, אמר, זה הגנב. תפסו אותו, תשברו לו את העצמות. לא יפה, אתה יודע, מה זה נבואה? מה זה רוח הקודש? לא רוח הקודש. תרביצו לו עד שיודע. זה לא אני, בום, זה לא אני, בום, זה לא... טוב, אני אביא לכם. הביא את הכוס. שאל אותו הרב, איך ידעת? אמר להם, מי שלא זהיר בממון של החבר שלו, מסוגל לגנוב. שמעתם איך זה עובד? מנגב ידיים, אחר כך לוקח, ככה זה הולך. איך אתה מעז להשתמש בחפץ של חברך ללא רשות? אדם שמשתמש בממונו של חבר ללא רשות נקרא גזלן. שואל שלא מדעת גזלן הווה. מה זה אומר? אדם ששואל שלא מדעת בעלים נקרא גזלן. מה אתה לוקח משהו בלי רשות? זה נקרא גזלן. אדם קיבל בהשאלה חפץ מחבר שלו להשתמש בו, אסור לו להעביר אותו למישהו אחר. אין רצוני שיהיה פקדוני ביד אחר. נתתי לך את המקדחה, באיזה רשות נותן? מישהו הביא לי, קח שתשתמש. מה, אתה בעל הבית? לך הוא נתן רשות, למה אתה מעביר הלאה? ללמוד אחריות, רבותיי, תדעו לכם, זה מתחיל מבין אדם לחברו. אדם שלא יהיה לו אחריות ומשמעת עצמית בממון של האחר, לא יהיה לו שום משמעת עצמית גם בין אדם למקום. והכל מתחיל מהחברים, מהחברה. זהירות, אחריות, לקחת אחריות. כי תצא אשו מצאה קוצים ונאכל גדיש, או הקמה או השדה שלם ישלם המבעיר את הבעירה. הדלקת בבית שלך, אני הדלקתי אצלי. וזה עבר על השכן. אתה צריך לשלם לו על הגדיש ועל הקמה ומה שנשרף. מה אתה רוצה ממני? אני הדלקתי אש פה. והיא הלכה לשם. היא הלכה. היה לך לשמור עליה. אתה משלם. אין משחקים. חפרת בור, כי יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ונפל שם השור החמור. בעל הבור ישלם כסף ישיל בבעלה, והמת יהיה לו. אומרת הגמרא במסכת פסחים, מה זה? כי יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ולא יחסנו, ונפל שם השור החמור, בעל הבור ישלם. בעל הבור? מה זה בעל הבור? הרי איפה הוא פתח את הבור? ברשות הרבים. אם אני חופר ברשות הרבים, זה נהיה שלי המקום או לא?
לא. איך אתה קורא לו בעל הבור? אומרת הגמרא, שני דברים אינם ברשותו של אדם, והסעם הכתוב כאילו הם שלו. מי זה? חמץ בפסח משש שעות ולמעלה, ובור ברשות הרבים. שניהם לא שלו, והסעם הכתוב כאילו הם שלו כדי להתחייב עליהם. למה חפרת בור? מה, לא חשבת שמישהו ייפול? מה זרקת? אנשים חושבים בור זה דווקא בור. אומרת הגמרא, לא, בור ברשות הרבים, זה כל דבר שמזיק. זרקת קליפה של בננה ומישהו יחליק. תדע לך, אם לא תשלם בעולם הזה, אז זה מה שנקרא ישלם בדיני שמיים. מה אתה חושב? שהעולם הוא יפקר? יש כאן בעל בית, יש כאן מנהיג לבירה, והוא דרש ממך אל תעשה צרות. ואמרנו כבר הרבה פעמים את המדרש הזה. בשעה שבראו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון הוליכו, לנטלו והוליכו אצל כל אילני גן עדן. הראה לו איזה עולם מופלא, איזה גן עדן, איזה פירות, איזה עצים, איזה עולם מדויק, איזה בעלי חיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ראית? תן דעתך שלא תחריב את עולמי. שים לב, אל תקלקל. אחריות. ואחריות רבותיי זה לא רק בבן אדם לחברו, זה גם בבן אדם למקום. איפה ראינו את זה? יש לנו משנה באבות. שם כתוב, עשה עבירה אחת, אשריו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו זכות. חס ושלום עשה עבירה אחת, אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו חובה. אתה לא אחראי רק על עצמך, בן אדם. וכשלו איש באחיו, אומר הפסוק, איש באבון אחיו. אחד נכשל באבון חברו. אתה עושה עבירה, כולם סובלים חלילה. אתה עושה מצווה, אתה מגן על כולם. אין כזה דבר. אמר רבי שמעון בר יוחאי, זוהר הקדוש. אדם שאומר, מה אכפת לך שאני חוטא? מה אתה מתערב? מה אתה אבא שלי? מה אתה אמא שלי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, משל, למה הדבר דומה? אנשים נכנסים לספינה, פעם לא היה מטוסים, אז היה ספינה. ספינה מפוארת, ספינה פחות מפוארת, מחלקה ראשונה, מחלקה שנייה, מחלקה שלישית. היה אחד עשיר. נכנס מחלקה ראשונה. הרבה כסף, אבל שכל אין כלום. מהבול. משעמם לו. אין לו ספר ללמוד, אין לו שכל. לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב, משעמם לו. מה יעשה? משחק עם הקיר של השירה, משחק עם הכיסא. פתאום אמר, יש לי רעיון. היה לו איזה מקדח, פעם היו מקדח ככה מישהו, ככה, שם אותו ברשפה, ומתחיל לקדוע חור בקדחתית של הספינה. הוא רוצה, הוא רוצה, באמצע השירה, פה מהכיסא לדוג. בא אליו, באים אליו אנשים, מה אתה עושה? אני עושה חור, רוצה לדוג. לדוג? אתה משוגע? שלא תעיז! אכפת לך, זה מקום שלי, אל תשאי, אני שילמתי פה כסף. לא טיפש. נכון שזה המקום שלך. אבל כשיהיה חור, ייכנסו מהם לספינה, לא יצביעו אותך לבד, יצביעו את כולנו. אחד, אומר רבי שמעון, עושה עבירה, עושה חור, מטביע את כולנו. כשלו איש באחיו. גלה אחריות, בן אדם. תבין שאתה לא נמצא פה לבד. תבין שכל מעשה שלך פה משנה. יש אנשים, אני אוהב אותם, אין כמוהם בעולם. אתה לא יודע שאתה מזיק לאוזון? וואה, הם דואגים לאוזון. ומה עם האיזון של הבריאה שאתה מחלל שבת? לא, לא שאני מצדיק מישהו שעושה חור באוזון. לא, ודאי לא. שמור על הבריאה של השם. אבל אני מתעלל אלה ש... אתה מזיק לאקולוגיה. תגיד לי, כשאתה עושה, כשאתה עושה עבירות, אתה מבין מה אתה עושה בעצמך? הוא לא מבין. אם הוא היה מבין בדיוק, הוא לא היה עושה. אבל הם... האדם, רבותיי, לא שם לב עד כמה המעשים שלו גדולים ועצומים ומשפיעים ומשנים את כל היקום. על ידי המעשים שלנו, הכל משתנה. לא סתם מגיעות לעולם בר מינן כל מיני דברים כאלה ואחרים, השם יצילנו כמו הקורונה הזאת. זה המעשים שלנו. וכשיורד גשם ויש שפע זה בגלל המעשים שלנו, ויש הצלה בגלל המעשים, הכל זה בגלל המעשים שלנו. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אחריות! בן אדם, קח אחריות! דע לך, כשאתה עושה עבירה, אתה עושה נזק! אז תיקח אחריות! כשאתה מזיק לחבר שלך, קח אחריות! קח אחריות על המנמון שלך, קח אחריות על הפרה שלך, קח אחריות על הכלב שלך, לא משנה מה שיש לך, תיקח אחריות! אתה נוהג ברכב, קח אחריות! אתה נהג, אתה יכול להרוג אנשים חלילה! אתה יכול להרג, אתה יכול להרוג, אתה יכול להזיק, אתה יכול לפגוע בממון, ברכוש, בגוף, בנפש, שהשם יצילנו, לאן זה יכול להגיע? אז אתה נוהג בפראות? אז אתה עושה מה שאתה רוצה, אז אתה מספר סיפורים, השם ישמור, השם יעזור, זה לא ביטחון, זו הללות. אתה חסר אחריות.
רבותיי, תדעו לכם, אדם שהוא חסר אחריות, זה אדם שאין לו אפילו נגיעות של יראת שמיים. פירושה של יראת שמיים, פירושו של דבר לקחת אחריות על עצמך, ועל הסובב שלך. אני אחראי לא רק על עצמי, על כל הסביבה. עשה מצווה אחת, השרב שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו זכות. עשה עבירה אחת, אוהלו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו חובה. תראו על איזה אחריות מדובר פה. ואני תמיד אומר, אנחנו יודעים מה זה אחריות. תראו, יש אנשים נוהגים ברכב. אז פתאום אתה רואה אוטו, נוסע כמו טיל. זה בחור צעיר. הוא מתחתן אשתו לידו, הוא כבר מתחיל להירגע, למה אם לא יתרגיע אותו? אתה נוסע, פרי אדם, תשאל זה כמו, אתה משוגע, אתה משתו לידו. זה יש אשתו לידו. לפעמים זה לא עוזר גם. אבל יש, לפעמים אתה יכול לראות, שלט מאחורה. תינוק באוטו. מה זה אומר? מה, אתה צריך לספר עם מה שלך באוטו? אחד יכתוב לי מאחור השלט. יש לי בבגאג' פלייר פטנט, מברג, מקדחה. תגיד לי, מה זה הצהרת הון? מה אכפת לי מה שלך באוטו? מה זה את הסבתא שלי? חמתי מאחורה. מעניין את הסבתא שלי משם. לא, עכשיו דודה שלי הגיע. תגיד לי, מה זה מעניין אותי מי שלך באוטו? זה מעניין. את למה הוא כתב תינוק באוטו? תשמע אח שלי. תראה, אני נוסע לאט, יש לי תינוק, יש לי אחריות. עקוף. זה הפירוש תינוק באוטו. יש לי אחריות על תינוק. אז אני זהיר. אופה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. אדם שנוסע ברכב לבד, זה פחות אחריות. זה עדיין אחריות נוראה, כי גם על האחרים הוא צריך לזהר. הוא יכול להיות לבד ולהרוג בר בינן 10 אנשים. שם יצילנו. אבל אדם שנוהג ברכב מלא, עוד יותר אחריות. 5 נוסעים. יש לו איתו 5 נוסעים, אז יותר אחריות. יש לו מיניבוס, אז יש לו 20 איש, אז יותר אחריות. יש לו אוטובוס, יש לו 54 נוסעים, יותר אחריות. תראו לכם שהוא נוסע במטוס בוינג עם 700 נוסעים, או כמה אחריות. תראו לכם שהוא נוהג בספינה שיש שם, אני לא יודע, 1,000, 2,000, לא יודע כמה היום יש בתוך ספינות, כמה אחריות יש על הגב שלו. רבותיי, ואני מדבר איתכם עכשיו על אחריות של כל העולם. לא של ספינה ולא של מטוס. לא אוטובוס, לא ספינה ולא מטוס. אני מדבר פה על אחריות של עולם שלם. תולה ארץ על בלימה. אומרים חז"ל, על מה העולם עומד? על אדם שבולם פיו בשעת מריבה. זאת אומרת, אם היית יודע שכל הסיבוב של העולם הזה, של כדור הארץ הזה שמסתובב ועומד באוויר, זה תלוי עליך. בך תלוי הדבר. צדיק יסוד עולם. והיית יודע שאם עכשיו אתה לא כועס, אתה מציל את העולם כולו. אני שואל, הייתה שאלה בכלל אם לכעוס או לא לכעוס. כמה שאני ארגיש יותר אחריות, אני אעשה יותר. כגודל האחריות, כך גודל העשייה. תדעו לכם, כמה שאני מרגיש יותר אחראי, אני עושה יותר. כמה שפחות אכפת לי, אני פחות עושה. ולפעמים יש כאלה שלא אכפת להם, אז הם לא עושים כלום. הורה נהיה אבא, הוא נהיה אחראי, הוא הרבה יותר עושה, הוא ביותר רץ ומביא ודואג. מה קרה? יש לי ילדים לפרנס. כשאתה לבד ואתה רווק, יש כסף, אין כסף, גם זה קשה, יכול עוד לדלג. כמה שנהיה לך יותר אחריות, אתה פתאום מקבל יותר כוח לעשות. אתה מבין שזה תלוי בך, אתה הופך עולמות. רבותיי, תדעו לכם, שהמילה הזו שקוראים לה אחריות, היא חובקת זרועות עולם. היא חובקת זרועות עולם. אדם מתחתן, ניתן לו אחריות עליו ועל אשתו. נולד לו ילד, יש לו אחריות גם על עוד ילד. נולד לו עוד 4 ילדים, הוא כבר אבא ל4, יש לו עוד יותר אחריות. אז הוא עושה יותר. אז הוא מתאמץ יותר. אז הוא מוכן לסבול יותר, והוא יקום מוקדם, והוא ירוץ, והוא יתרוצץ, הוא יודע שהדברים תלויים בו, ואם הוא לא יעשה, מה יהיה? אם אנחנו היינו מבינים, רבותיי, את האחריות של העולם, או לפחות את האחריות של עצמנו, באותה שליחות שנשלחנו לעולם הזה, והטילו עליך אחריות לחזור עם מטען, לחזור עם אהבת השם, עם דבקות בשם, לחזור עם מידות טובות, עם דרך ארץ, עם יראת שמיים, עם עבודת השם, עם בן אדם לחברו, עם נתינה, עם דאגה לרכוש הזולת, לכבוד הזולת.
וואי, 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 רבותיי, אם היינו עובדים ככה, היינו נהיים רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי היה אחד כזה שכל העולם עומד בשבילו, כי הוא הגיש אחריות של כל העולם. הוא לא דאג לעצמו, הוא דאג לכל הבריאה. אדם צריך להרגיש אחריות על כל הבריאה כולה, ולהתפלל לשלום כל הבריאה. עכשיו זו תורה שלמה לרבי נחמן מברסלב, עליו השלום. שאדם צריך לדעת, אתה אחראי על הבריאה. אתה נבראת היחידי, אתה בעל הבית פה. קח אחריות. רבותיי, אם אנחנו היינו מרגישים באמת שהעולם על הכתפיים שלנו, היינו נופלים מהכובד. היינו עושים. אבל מה? נראה לך, זה הענווה הפסולה. מה אני, מה חיי, פתאום הוא נהיה ענב. תבוא אתה, תגיד לו, למה מי אתה? תראה איזה בוקס תקבל. אבל הוא אומר, מה אני, למה אתה לא מה אני? ואם אני אגיד לך מי אתה, אתה תעצמן. אז אתה מבין שזה לא מי אתה, אתה באמת מישהו גדול. תיקח על עצמך אחריות, בן אדם. יש תאווה עומדת לפניך? אתה צודק, זה מפתה. אבל עד כמה? אני שואל אותך שאלה, אם היית יודע, שברגע שאתה עושה את התאווה הזאת, עכשיו מתים מי האיש? ככל שהיא תהיה גדולה, אני חושב שאתה היית עוצר. אני אומר לך, תפדל, תעשה, אבל תדע לך איך שאתה עושה את זה, אנחנו פה עכשיו עושים כזה נזק לכמה אנשים, עושים כמה חולים. היית עושה או לא עושה? עושה או לא עושה? בטח שלא עושה. מי שיעשה זה פרא אדם. זה אי אפשר לקרוא לו אדם בכלל. אחד, בחוטא אחד יאבד טובה הרבה. שאומרים, מה, בטח צריך הרבה חטאים לעשות נזק. אחד. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. איך העולם שלנו נראה היום? מעצבן, לחוץ. הרבה הרבה תוכן נעלם מהעולם שלנו. הביחד, החתונות, השמחות, התפילות, פורים מתקרב, מגילת אסתר בחוץ, פסח מתקרב, עוד לא יודעים מה יהיה בליל הסדר השנה. הכל כזה לוט בערפל. העולם מושבת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. עולם שלם נדבק בקורונה. עולם שלם משקיעים מיליארדים של מיליארדים, ואנשים בר מינן מתים וחולים ומרותקים וכאלה בר מינן שמרותקים למכונות, והשם יציל אותנו. השם ירחם, ישמור ויציל ויגאל אותנו מהצרה הנוראה הזאת. אני שואל שאלה, רבותיי. כמה אנשים הביאו לעולם את הקורונה? אחד. בן אדם אחד, היה לו קורונה. אם היו מזהים אותו ברגע הראשון, יורים לו בראש, היו מצלים את כל העולם. אבל אף אחד לא ידע על זה. בום. הדבקה, רבותיי, זה חצה גבולות, נערות, ימים וארצות, וזה הגיע לכל העולם. ואתה רואה עולם מושבת. מתים. אחד. לא הרבה. רבותיי, בן אדם אחד, תראו כמה נזק. אז מה אנחנו חושבים שצריך להיות? שכולם... הלו! מה אתה מחלל שבת? לא בקטע רע, אני אומר לך, בקטע טוב. קח אחריות. גברת, קחי אחריות. לא, בא לי לראות טלוויזיה. על חשבון מה? על חשבון שאחרים עכשיו ינזקו מהעבירות שלנו? קחו אחריות על עצמכם. בא לי לאכול עכשיו שרימפס. בגלל השרימפס, הבר מינן הזה, את מוכנה להרוס את העולם? אתה מוכן להרוס את העולם? בא לי לחיות עם מישהי בלי חופה וקידושין. תגיד לי, אתה נורמלי? אתה מה זה איסור קראת? יש לנו מושג, רבותיי, מה זה הדברים האלה, איזה צרות הם מביאים לעולם. בא לי לראות בטלפון כל מיני בר מינן גיהנם, באינטרנט. הלו, יש לך מושג מה זה בכל מקום שהיא בר מינן מצוי עריות, אינדרלמוסיה באה לעולם? אתם יודעים מה זה אינדרלמוסיה? זה מה שאנחנו רואים על העיניים עכשיו, חורבן. פום, פעם, אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. אנשים אין להם פרנסה, בעיות בשלום בית, כל העולם, ילדים בבתים. איזה כאב לב! ממה זה התחיל? מבן אדם אחד, חוטא אחד, אחריות אחד, בן אדם אחד לא לקח על עצמו. אחד לא יושב בבידוד כשהוא צריך. הוא יוצא החוצה והוא מדביק את האחרים, והאחרים את האחרים. אחד כזה יכול להדביק, לגרום להדבקה של מיליונים, כמו הראשון שעשה. קח אחריות על עצמך, בן אדם! קח אחריות על עצמך ואל תזיק, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. אני לפעמים יוצא מהדעת, אני אומר, עד כדי כך, בן אדם יושב בתוך בית כנסת, אתה מדבר, אתה עושה נזק לכל הציבור. אתה גורם שהתפילה של כולם לא תעלה. ואם אתה מאיר לו, הוא מתעצבן, מה אתה מתעצבן? אני באתי מהבית, קמתי מוקדם כדי להתפלל, הרסת לי את כל התפילה, לך הביתה. למה אתה לא מרגיש אחריות של ציבור? אני לא מבין. אני לפעמים מסתכל על בני אדם, אני אומר, בוא הנה, יש
משהו בתוך הקופסה הזאת? יש. הוא לא משתמש בו. לא משתמשים בשכל. אסורים במאסר הרגלם. יש לו הרגל, ועם זה הוא חי. הוא מפטפט, והוא מדבר בקדיש, והוא מדבר בתוך החזרת השעץ, והוא מפריע לאחרים, והוא מדבר בקריאת התורה. מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצרי, אומר הנביא בשם הקדוש ברוך הוא. מי ביקש לך לבוא לדרוך לי על החצר ולהרוס לי את הבית? לך הביתה, אומר הקדוש ברוך הוא, לך, שב הבית. רבותיי, אני אומר לכם, אמרתי את זה כמה פעמים, אני אומר לכם, אני לוקח אחריות על עצמי, הנה, אני לוקח אחריות. ואני אומר לכם, אני מודיע, מי שבא לבית הכנסת ורגיל לפטפט ולהפריע לאחרים, ולדבר בתפילה ומדבר על קדיש, שמע בקולי, אח שלי, אני אומר, תגיד בשמיים, הרב זרע אמר לי, אני לוקח את האחריות עליי. אל תבוא לבית כנסת, שמע בקולי, אל תבוא לבית כנסת, פלל בבית. אתה בא לבית כנסת, תקבל רק עונש על זה. תדע לך, רק עונש תקבל על זה. מילה הייתי בגילת אסתר. מתקרבת בגילת אסתר, כתבו הפוסקים. יש אנשים באים לבית הכנסת, מביאים תינוקות לבית הכנסת. אם זה תינוק שיודע וכבר בר חינוך, יש מצווה להביא אותו, כי מחנכים את הקטנים שמה מקרא מגילה. אומר המשנה ברורה, רבנו חפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, יביא אותו בתנאי שהאב יאיים עליו. שישב בשקט ולא יפריע לאחרים. אם לא, שלא יביא אותו. קטנים שלא מבינים במקרא מגילה, אסור להביא אותם לבית הכנסת. כי מבלבלים דעת השומעים, והאבא הזה הולך לשלם עונש על כל אלה שבגללו לא יוצא ידי חובה. כך כתוב הפוסקים. יש אמהות שתהיינה בריאות, השם ישמר אותן, אבל יש להם הבנה לא בריאה בקטע הזה. הבעל הולך לבית הכנסת, טוב, קח איתך את שתי הקטנים. תגידי, מה זה שאתה אומר תפייה בבית הכנסת? מה זה הקשקוש הזה? מה ילד עושה בבית כנסת? מפריע לאבא שלו להתפלל ולאחרים? מסכן אבא לא מרוכז. אבא, אבא, מה זה? אני לפעמים מסתכל על אנשים, אני מרחם עליהם, הוא לא יכול להתפלל. לוקח אותו החוצה, תביא לי ביסלי, תוציא לי במבה, קח אותי, תביא אותי, צריך שירותי. מה זה השטויות הללו? יש נשים באות לבית הכנסת לעזרת נשים, מחליפים טיטול, זה מותר בתוך בית כנסת? אני לפעמים חושב, חוסר חשיבה, חוסר אחריות, מה אתם עושים? אני לא בא חס ושלום בטעות להגיד שאנשים האלה רעים. הם פשוט לא חושבים ולא מודרכים. בואו נקבל הדרכה נכונה. אחים יקרים, בית כנסת זה לא שמרטפייה, בית כנסת זה לא מקום לפטפוטים, בית כנסת זה לא מקום לדיונים, בית כנסת זה לא מקום לסיפורים, זה לא מקום לחדשות, זה לא מקום לסיפור על כדורגל פרמינן. מחללים שבת בכדורגל, הוא מדבר בתוך השבת, בתוך בית כנסת, מי ניצח? אתם מבינים? לפעמים אומרים לאנשים, תביאו רב, שיגיד דברי תורה. תביא לנו רבנים, את שגיעה אותנו. מה זה ההשכרה? אל תעשה השכרה. מה המטרה של ההשכרה? אנשים יבואו, יברכו בכוונה. המטרה זה לא האוכל, המטרה זה הברכה של האוכל. קצת ברכות ומלא אוכל. שכאלה אוכלים, דוחפים את הבורקס ביחד עם הביצה, דבר, עף לו בורקס, עף לו ביצה. תגיד לי, מה אתה באת פה לבלע? מה העניין? באנו פה לשמוע דברי תורה, באנו להתחזק, באנו לצאת עם מסר. הבן אדם נפטר, רוצים לצאת מפה עם מסר ש... מה זה הזכרה? אני לא מבין. אני פעם אמר, אני הרבה פעם, מה זה פעם? מיליון פעם אני בא להזכרה, אני אומר להם, שהם פחדים. חבר'ה, אתה יודע מה זה הזכרה? בטח לא מה זה הזכרה. אמרתי להם, הזכרה, בטח כל אחד בטוח, זה בזכרה, זה נזכור תמיד. אמרתי להם, נכון. אבל יש עוד משהו. אבל עם השכרה רבותיי, זה נותנים לנו תזכורת שיום אחד גם אנחנו הולכים לעולם הבא וישימו על השולחן בשבילך בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה אותו. אז תתחיל לברך לעילוי נשמתך גם. יש כאלה, בא להם למות באותו רגע. מה הוא מפחיד אותנו? אני מפחיד? אני אגיד לכם משהו, יש אנשים לא מבינים מה זה להפחיד. להפחיד פירושו של דבר שאני מספר לך סיפורי בדים, דמיונות. אני אומר לכם, באים אליי אנשים למשרד, אתם לא מבינים כמה, אני אומר לכם, היה צריך לגדול לקירות האלה שערות מסיפורים שאני שומע מהאנשים. השערות בקירות היו סומרות. הרב, לילה שלי יש פחדים. הוא לא נרדם בלילה. עצור. נכון, הוא רואה סרטים מפחידים? איך אתה יודע? אני נביא. מה צריך לדעת? מה אחד ועוד אחד יותר פשוט מזה? פחדים, רועדים, שמה אתה מכין את השטויות האלה? שמה אתה מכניס אותם לכל התינופת הזאת? למה הילד צריך להיחשף לשטויות הללו? פחד. להפחיד, פירושו של דבר שאני מפחיד אתכם מדברים שלא קיימים בכלל, מבלבל לך את המוח. אבל אם אני אומר לך, אדוני, זה מה שהולך לקרות, זה לא להפחיד, זה פשוט להזהיר אותך. חבר'ה, זה משהו שהולך לקרות. בן אדם הולך לעזוב את העולם הזה. בן אדם הולך לעזוב את העולם הזה.
בן אדם הולך יום אחד להשאיר פה את הכל וללכת, הכסף, הזהב, הכל נשאר פה. מה שילווה אותו זה רק תורה, מצוות ומעשים טובים, כמו שאומר התנא באבות, אין מלווין על האדם משעת הדין לא כסף ולא זהב, לא עבדים טובות ולא מרגליות, כי אם תורה, מצוות ומעשים טובים מלבד שנאמר והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. כלום לא הולך איתך, אח שלי. כלום, הכל נשאר כאן. אז אותם ברכות ילכו איתך. אותו כוונה שכיוונת בברכה. יש כאלה, ברוך חתם חלם, על מה הוא חלם, אני לא יודע, ברוך חתם חלם בפץ, בפץ, נפץ, בורא פרי העץ, בפץ. בקיצור, שכאלה מברכים בראשי תיבות, סופי תיבות. למה? למה? עיקר ההזכרה זה ברכה. המת הזה מחכה לברכות האלה. למה לא תברך כמו בן אדם? אתם יודעים, אחד הגדולים כתב ככה. לא זוכר מי זה היה. הוא אומר, אתה לוקח תמר, למשל, לברך על הבורא פרי העץ, בורא פרי ולא פרי. בורא פרי העץ, העץ, עין, כן, לא העץ, עץ, לא יודע מה זה עץ, עם א', העץ, יופי, בורא פרי העץ, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ, יופי, אומר לו, ראה אותו עושה, ברוב, מה עשית? מה בירכת? אמרו, תדע לך, שיש דבר כזה, שאנשים באים בגלגולים, דצחם, דצחם, דומם, צומע, חי, מדבר. אדם לפעמים מתגלגל בדומם, מתקנים, הוא מגיע לתיקון שלו, עובר לצומח. מגיע לתיקון שלו, עובר לחי, מגיע לתיקון שלו, עובר למדבר, ואז הוא גומר את התיקון שלו ועולה למעלה. אז שעובר גלגולים. יש כאלה באים מתגלגלים ישר בצומח, יש כאלה עוברים את כל הסדר. כל לפי העניין של האדם, מה הוא חטא. ואל תחשבו שזה בדיחה. רבנו הארי אומר, שאדם שמתגלגל בדומם, בצומח, בחי, יודע מה הוא היה פעם. זאת אומרת, האבן בתוך רשת בן אדם זה כמו אחד בתוך צינוק. הוא מרגיש הכל. זה אבן שבתוכה יש בן אדם. אומר רבנו הארי, דע לך אם הוא מתגלגל בצומח, הוא מרגיש. הוא מתגלגל בחי, הוא מתגלגל בצומח, הוא מרגיש. הוא מתגלגל בחי, בבעל חיים תמה, הוא אומר זה כמו לשים בן אדם בתוך חדר סגור מלא צואה. מרוב שהוא תמה, גם צינוק וגם תינופת שהנשמה סובלת ייסורים נוראים. אל תחשבו שזה בדיחה להתגלגל. זה חתיכת סרט. זה ייסורים נוראים. אז הוא התגלגל עכשיו בתמר, עד שהוא הגיע כבר לשלב הזה, אומר, יכול להיות שהסבא שלך, או סבא של סבא שלך מגולגל בתמר הזה, והוא שמח שהוא הגיע עכשיו לידיים של הנכד שלו. והנה הוא יברך כמו בן אדם, ואתה מה עשית בשנייה? הרסת את כל החלום שלו. למה לא תברך כמו בן אדם? קח אחריות. אלו, זה אחריות על הצומח הזה. ישבת, אכלת על שולחן. לא אמרת עליו דברי תורה. מה כתוב בפרקי אבות? שניים. כתוב שמה. שניים שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה. כאילו אכלו מזבחי מתים. למה זבחי מתים? מה קשור פה? זבחי מתים. אומרים המקובלים, מה זה זבחי מתים? כי מגולגלים פה מלא ניצוצות של נשנות. וברגע שבירכת, תיקנת אותם. ברגע שאמרת דברי תורה, תיקנת אותם. לא אמרת, נשארו פה מתים. מלא מתים על השולחן. אז מה עשית? חוסר אחריות. שמור סיפור. פעם הייתה ישיבה אחת, כמדומני זה הייתה וולוז'ין. כמדומני זה הייתה וולוז'ין. כמדומני. ושם הייתה הרבנית. היא הייתה מבשלת לבחורים, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. הם היו יושבים ואוכלים. הרבנית קלטה איזה בחור אחד, שלקח את הלחם, ישב על השולחן, רץ, מר נתן ידיים, וואי, איך היא בירך על הלחם, ירחם השם. בלע מצא, יצא, בלע ברכה, לא יצא. קרא לו אחר כך, רבינה. אמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור. שמו איזה סיפור היא עשתה לו. אמר לו, תראה, פעם הייתה איזה נשמה בשמיים, ונגזר עליה להתגלגל בחיטה. והתיקון שלה יהיה, שכשיברכו עליה, אז היא תגיע לתיקון שלה. והחיטה הזאת גדלה בשדה. והגרגיר הזה, שהוא מגולגלת בנשמה בתוך הגרגיר הזה, התפלל לשם, אותה נשמה, ריבונו שם תעזור לי, שאני לא אפול בדרך ויוכלו אותי הנמלים. והתפילה שלה התקבלה. באמת היא נשארה על ההגנה. ריבונו של עולם תעזור לי, שאני לא אפל שם בתחנת קמח, ואני אהיה מקמח שנטחן. וגם זה יתקבל. ריבונו שם תעזור לי, שאני אהיה באותו לחם. שבאמת יאכלו ממנו,
להתקיים. אומרים שם, תעזור לי באותו לחם להיות, שזה יהיה אותו לחם שיגיע לפיו של מישהו שמברך שהוא תלמיד חכם. וגם זה יתקיים. תראה כמה תפילות היא עשתה, עד שהגיע עד אליך. ובסוף כשהגיע אליך הלחם הזה, מה עשית? הרסת לה את כל החלומות ואת כל התפילות. ראית איזה אחריות יש עליך, התלמיד נבהל. אמרה לו, תיקח אחריות על עצמך. אתה מברך? יש אחריות עכשיו על הדבר הזה, על הנשמה המגולגלת כאן. ברכת בורא נפשות. בורא נפשות רבות וחסרונן. מה זה חסרונן? מסביר הבן ישחי חסרונן, ירדו חסרות. הגיעו לשמיים חסרות. הגיעו חסרות, צריכות להתגלגל. מה עושה איתם הקדוש ברוך הוא? על כל מה שבראת לאחות בנפש כל חי. לגלגל אותם על כל מה שבראת לאחות בנפש כל חי. ואז אנשים מברכים עליהם ומתקנים אותם. ועל זה ברוך חי העולמים. כך מסביר. נפלא. הלו. כך אחריות. אכילה זה לא רק האכילה. יש פה אנשים בתוך הלחם. בתוך הלחם יש אנשים. יש אנשים בתפוח. יש אנשים בתמר. יש אנשים באבטיח. יש אנשים בשוקולד. יש אנשים בתוך הקפה שלך. הלו. ברוך אתה. אתה הוא מקור הברכות. שולחן ערוך. כוונה פשוטה. לא ברוך אתה, אתה עושה עכשיו מישהו ברך לקדוש ברוך הוא. ברוך אתה, אתה הוא מקור הברכות. יש לנו ברכה בעולם, כל ברכה שיש לנו זה ממך. השם, אדון הכל היה אוהב ויהיה. י' כ' ו' כ', אדון הכל היה אוהב ויהיה. אלוקנו, תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הכל נהיה בדיבור שלך. עשרה מאמרות נברא העולם. שתבח שמך לעד. שבורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא פרי הגפן. המוציא לחם מן הארץ. המוציא לחם מן הארץ. וואו. לחם מן הארץ. שמתם לב, שני ממים צמודות. יש תוספות, יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא דנה, איך צריך לברך? המוציא לחם מן הארץ או מוציא לחם מן הארץ. הגמרא אומרת, במוציא לחם מן הארץ, כולי עלמא לא פליגי. אומרת, מוציא, זה ודאי נשמע גם לעבר וגם לשעבר וגם לאבא משמע. המוציא, יש מחלוקת. ואנחנו צריכים באמת לשון שמשמש גם המוציא, גם שנברא וגם שהווה. אז מה הלשון היותר מדוקדק? מוציא. אז איך היינו צריכים לברך, ברוך אתה השם מקבל עולם, מוציא לחם מן הארץ. ומה אנחנו באמת מברכים? המוציא. הגמרא אומרת, והלכתה, הלכה, המוציא לחם מן הארץ. וואה. טוב. רבותיי, שואלים התוספות שאלה נפלאה. תגיד לי, אני לא מבין, אומר התוספות. אני לא מבין. הרי הגמרא אומרת שבמוציא לחם מן הארץ, כולה אלמה לא פליגה. כולם מודים. אז למה בחרת במשהו שיש בו מחלוקת? אמרת, המוציא, במוציא יש מחלוקת. מוציא אין מחלוקת. תגיד, ברוך אתה השם, ולכל מיך העולם, המוציא לחם מן הארץ. למה המוציא? אתם רוצים לשמוע תשובה? תחזיקו את הכיסאות שלא תיפלו. אומרים לתוספות, חבובי, תדע לך שיש כאן בעיה רצינית. אם אנחנו נברך, נכון שהמוציא זה מלשון פחות טוב, אבל הוא יותר טוב מהקודם בגלל סיבה אחת. כי מוציא, יש לנו בעיה איתו. למה? נכון הוא טוב מצד עצמו שהוא לכולי עלמא, אבל יש איתו בעיה. שימו לב, ברוך אתה השם מלכנו מלך העולם, מוציא. האדם היה בולע מם אחת. מלך העולם מוציא. ומם אחת רבותיי שחסרה בברכה זה מחריב עולמות. מישהו, תראו לעצמכם, לא בחיי הדין, מם אחת, מה אתה רציני? אני אשאל אתכם שאלה. חסר לך באוטו רק פיוז אחד. רק בתוך הטלפון שלך מאחורה חסר ג'וק אחד. חסר לך ג'וק אח שלי? אין לך טלפון. חסר פיפס? זה לא עובד. אם אנחנו נבין על איזה משקלים עובד העולם, העולמות העליונים עלינו, שזה מי שלומד קצת קבלה ומבין מה המעשים שלו פועלים, וואו, איזה יראת שמיים הוא מקבל. אדם חושב, מסתכל על הדברים, אלו, כל העולמות זזים על פיך. התזוזות שלך, המילים שלך, הכל, זה בורא עולמות ומחריב עולמות. יש. אז מה אנחנו, שנייה, נסיים עם זה. המוציא לחם מן הארץ. למה? המוציא, בגלל שמלך העולם, אז הנה יש לי רווח, המוציא. אז הרווחתי שאני לא אבלם הם אחת. שואלים התוספות, רגע, אבל בהמשך, יש לך בעיה גם. לחם מן הארץ. הנה, יש לך גם שני מימים צמודות. נו, מה נעשה פה? אומר, תוספות, פה אין לנו מה לעשות, בגלל שזה לשון הפסוק, להוציא לחם מן הארץ ויין ישמח לבב אנוש, זה פסוק אין מה לעשות. אז תיזהר בעצמך, שאתה אומר, המוציא לחם מן הארץ, תיזהרו להפריד בין המם למם. לא לחם מן הארץ, לחם מן הארץ.
אם היינו יכולים לראות בשמיים מה ההבדל בין אחד שאמר לחם מן הארץ ללחם מן הארץ, היינו רואים רבותיי שזה מרחקים של שנות אור. קצת מאמץ ואחריות, אח שלי. אתם יודעים, להרגיש אחריות שכל העולמות עומדים עלינו. יש ספר שנקרא נפש החיים. נפש החיים זה ספר שחיבר אותו רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום שחקית בכל ישראל, תלמידו של הגר"א, גאון מווילנה. ענקים! ספר נפש החיים, ההתחלה שלו הוא מתחיל ככה. הוא אומר, כתוב בצלם אלוקים ברא את האדם. נכון? קראנו בספר בראשית? בצלם אלוקים ברא את האדם. הוא שואל, מה זה צלם אלוקים ברא את האדם? מה, הקדוש ברוך הוא הרי אין לו גוף ולא דמות הגוף? מה זה צלם אלוקים? מה, אני נראה כמו? חלילה. אין לו גוף ולא דמות הגוף. אוי לו למי שחושב את הקדוש ברוך הוא מתאר אותו בגוף. זה נקרא אבון פלילי. מה שייך? אומר הרב, מה הפשט צלם אלוקים? אומר, למה כתוב צלם אלוקים ולא צלם השם? למה כתוב צלם אלוקים? תגיד צלם השם. אומר הרב, המשמעות של המילה צלם אלוקים זה לא כמו שאתה מבין שזה צורה. זה לא קשור לצורה. צלם אלוקים זה על הכוח במעשים. אומר, האדם דומה לקדוש ברוך הוא. צלם הוא דומה לו. אומר, תראה, דוד המלך אומר בתהילים שהוא היה נרדף, הוא אומר, דמיתי לקעת מדבר, הייתי ככוס חורבות והיה כציפור שוקד על גג. מה, דוד המלך נהיה קעת מדבר, אוף? מה, נהיה לו פתאום חרטום, נהיה לו מקור, נהיה לו כנפיים? הוא אומר, רק מה דוד המלך? אני דומה לאותו אוף שהוא נודד, והוא סובב, גם אני כמו. אומר הרב, זה בדיוק אותו דבר. בצלם אלוקים עשה את האדם. אלוקים, למה כתב דווקא אלוקים כמו ששאלנו? אומר הרב, אלוקים זו, איך קוראים, אמרנו מה זה אלוקים? תקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, לברוא ולהחריב. לברוא ולהחריב. האדם הוא בצלם אלוקים, אתה יכול עם המעשים שלך, הקטנים לכאורה, שנראים קטנים, אבל הם ענקיים, לפעול בעולם הזה, אתה יכול לברוא עולמות, ואתה יכול להחריב עולמות. אם אתה עושה מצווה, אתה גורם לפעולות נשגבות שם למעלה. קח אחריות על המעשים שלך. אתה בורא עולמות. אתה מחיה מלאכים, אתה בורא מלאכים. וישלח יעקב מלאכים לפניו, משלפניו, משנבראו מהמעשים שלו. אנחנו בוראים מלאכים בכל מעשה מצווה. קח אחריות על המעשים שלך. קח אחריות על עצמך, אתה פועל למעלה. בצלם אלוקים עשה את האדם, אתה יכול לברוא ואתה יכול להחריב, חס ושלום. אז אל תעשה עבירה שלא תחריב, ותעשה מצוות ותבנה. ואומר הרב, ותראה מה כתוב בפסוק, כי חלק אדוני עמו, יעקב חבל נחלתו. מה זה? עם ישראל, חלק השם, הוא נקרא. יעקב חבל נחלתו. מה זה חבל? הוא אומר, כמו חבל. אם אדם ישאל, איך אני פה למטה יכול לפעול מעשים שם בעולמות גדולים כל כך? אומר, קח דוגמה, בניין 100 קומות, וקשור חבל מלמעלה ועד למטה, ואני עומד למטה על הרצפה, שמי שמסתכל עליי מלמעלה רואה אותי כמו נמלה, ואני לוקח את החבל ועושה ככה, טלק. יהיה תזוזה שם למעלה בגג בחבל? כן. הוא אומר, זה החבל. אתה קשור למעלה, תזוזה שלך פה במעשים, פועלת פעולות נוראות שם למעלה. והוא אומר, ועל זה שם בעגה הוא כותב, ועל זה נאמר, דמה למעלה! ממך, תזכור, כל מה שנעשה למעלה זה ממך. הפעולות שלך פועלות למעלה, בין לטוב ובין למוטב. קח אחריות על המעשים שלך. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. רבותיי, אם אנחנו מתהלכים ככה בעולם, כל אחד פה נהיה חיי מתים. אנחנו נהיים חיי מתים. רק מה? אנחנו משתדלים, כביכול, לא לשים לב לפרטים הללו כדי לא לקחת אחריות. כי האדם לא אוהב לקחת אחריות. רבותיי, תדעו לכם, האדם לא אוהב, שמעתם מה אמרתם? לא אוהב לקחת אחריות. עזוב אותי, אין לי כוח, עזוב אותי, אני לא רוצה להיות אחראי, עזוב אותי, אחר כך זה, בואו אליי. אדם לא אוהב אחריות, מכירים את זה? עזוב אחרי אחריות, אל תביא לי, אני לא רוצה, אדם לא אוהב אחריות. למה אתה לא מתחתן? עזוב אותי, עכשיו אישה, עכשיו... מה שלמה המלך אומר? טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. אה? בנעוריו, אתה נער? ב-13, 14, תחתן! אני לא אומר את זה להיום, היום בן אדם התחתן בן 14, יעוף מהחלון ויתעוף מהחלון השני. אני לא מדבר, אבל בעיקרון, פעם, היום מתחתנים ככה. אתם, אנחנו מתחתנים ככה. זה היו דורות שילד בן 14 היה כמו אחד היום בן 30, אין לו שכל כמו שלו. טוב לגבר קיסר בנעוריו. זה עול. זה עול. אבל זה טוב.
רבותיי, יש הבדל בין טוב לנעים, אנשים לא מבחינים. דוד המלך אומר, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אתם יודעים מה ההבדל בין טוב לנעים? הטוב הוא לא בהכרח נעים, והנעים הוא לא בהכרח טוב. אני אשאל לכם שאלה, למשל דוגמה. זה טוב להתעמל? זה טוב. זה נעים? אני אקרא חזור אותי. זה טוב לאכול מאכלים בריאים? זה נעים? בדרך כלל דברים הכי בריאים לא טעימים בכלל. אני אשאל לכם שאלה, הנעים הוא טוב? מאכלים הכי טעימים הם ממש לא טובים. מי שאוכל אותם יש בזה סוכר, קולסטרול, יש בפנים אבקת כביסה, אקונומיקה, אל תשאל מהן שם. נפט. אתם לא מבינים, בתוך האוכל היום, כל הצבעי מאכל, אתה לא יודע, אתה אוכל את התחנה דלק. אתם לא מבינים, מי שאוכל את כל הנחשים האלה, וכל הסוכריות ג'לי האלה, אם הייתם יודעים מה יש בפנים, קלקר, נפט, גיהנם יש בפנים. פלסטיק, ואנשים... מה אתה עושה? תגיד, מה אתה אוכל? אתה אוכל רעל! בוא הנה, אני מת על זה! שלא תמות מזה, מה אתה אוכל? זה נעים, זה לא טוב. לא כל מה שטוב הוא נעים, ולא כל מה שנעים הוא טוב. הנעים לא בהכרח טוב. בדרך כלל הנעים הוא לא כזה טוב. ובדרך כלל הטוב הוא לא כזה נעים. שלמה המלך לא אמר נעים. טוב לגבר כי ישאול בנעוריו. תשמע, אם אתה רוצה משהו שיהיה טוב לך, שיישר אותך, שייצב אותך, שיעשה ממך בן אדם, תחתן. אני אקח אחריות עכשיו על אישה, אני אקח אחריות על ילדים. אני לא בקושי אחראי על עצמי. אתה יודע מה אתה לא אחראי על עצמך? כי לא קיבלת אחריות על אחרים. כשאתה תתחתן, תקבל אחריות על אחרים, אתה תתחיל להרגיש גם אחריות על עצמך. זה יישר אותך. זה ייתן לך קו, זה ייתן לך מסלול, זה ייתן לך חשיבה, זה ייתן לך אחריות עצמית. אתה יודע שאתה לא חי רק למען עצמך, יש לך אישה, יש לך ילדים, אתה צריך לדאוג, צריך לזוז, צריך... אין פרפר לילה, עף לפה, עף לשם. עשי לי זה נגמר, יש בית. יש כאלה משוגעים, גם התחתן נשאר משוגע. מסכנה אשתו יושבת בבית, מורדת את השערות שלה. איפה הוא? בארבע בבוקר עם החברים שלו. חוזר למחרת, לפעמים חוזר אחרי שבוע. ירחם השם ישמור ויציל, מסכנה אישה שנפלה בגורלו של זה. אבל יש בן אדם שמבין אחריות, פה התחתנתי, זהו, מתנתק. חברים, חברים, אוהב אתכם, הכל טוב. בעזרת השם, שמחות, עניינים, נפגשים. לומדים תורה ביחד, חברותא, הכל טוב. להתרועע, ללכת, להצטובב. מאן דחר שמיה. שבים שותים, משתגעים. הלו, קח אחריות, בן אדם. יש לך עבודה מחר בבוקר, יש לך אישה בבית, תבוא פתאום משוגע, שתית, תבוא תשתגע. איך תסתכל עליך, איך שלך ירד בעיניה, אולי תרביץ לה, לך, לאן אתה הולך, מה אתה עושה? קח אחריות על המעשים שלך. עוד מעט פורים, אדם שותה, קח אחריות על עצמך. אתה יודע לשתות? אתה משוגע לשתות? שתה כמו בן אדם. אתה יודע, עוד טיפה אחת עושה אותך משוגע, עצור פה. עזוב אותך! מה אתה, אמן? מה יש לך? אתה משוגע? לאן אתה הולך? איך תלך עם זה הביתה? תבוא תקי בבית, תלך תרביץ לאנשים בדרך, תעשה חילול השם. מה שווה כל הפורים שלך? זה פורים? זה עמלק, זה לא פורים. זה לא למחות את זכר עמלק, זה, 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 כולך ניחת לך את העמלק. שלוט על עצמך, קח אחריות. כתבו הפוסקים, אם אדם יודע, כתוב הפוסק בהלכה, חייב איניש לבסומי בפוריה, דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. אדם חייב לשתות בפורים, עד שלא יודע לא ארור המן לא ברוך מרדכי. המוח שלו עשה ווין, סתובב לו הראש. יופי. כתוב הפוסקים, שאם אדם יודע, שבגלל שהוא ישתה בפורים, הוא יזלזל במצווה אחת, אפילו מצווה דרבנן, נגיד הוא אפילו לא יתפלל מנחה או ערבית, אסור לו לשתות. אם יפגע בבן אדם אחד, הוא יודע שבתוך השכחות שלו אחד ייפגע ממנו, הוא יזיק למישהו אחד, רבותיי, אתה אחראי. אין דבר כזה. קראת למישהו בגד בתוך פורים, אתה חייב לשלם לו. כך כתבו הפוסקים. אתם רוצים לדעת עד אחד האחריות של האדם מגיע? שור, יכול להיות שור תם, ויכול להיות שור מועד. מי שלא מבין מה זה, אני אסביר. שור תם, נגח פעם אחת, ועדיין שור תם. שלם חצי נזק. נגח פעם שנייה, עדיין שור תם, חצי נזק. נגח פעם שלישית, זה כבר מועד. שלוש פעמים, שלם נזק שלם. בשור, יש דבר כזה שור מועד. בבעלי חיים יש דבר כזה מועד. אדם, מועד לעולם. הגמרא אומרת, אדם מועד לעולם. שימו לב למילים הבאות. אדם מועד לעולם. בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, בין ער ובין ישן. מה? מועד. אומרת הגמרא, אומרת התוספות, אדם שהלך לישון, ובאמצע השינה,
שבר קד, שבר כלי, חייב שלם. בואי, אני ישנתי, אתה משוגע? אין לי דעת. אומר התוספות, אתה צודק, מתי? שכשהוא ישן על המיטה לא היו כלים. אחרי זה שמו כלים. אתה אשם, למה שם את הכלים? יד יושן. אבל אם לפני שהוא ישן הוא ראה שיש כלים וישן ושבר אותם, הוא חייב לשלם. למה? אתה מועד לעולם. יש לך שכל? איך שישנת ליד כלים? לא היה אכפת לך, שברת אותם? תשלם. אדם מועד לעולם, בין בשוגג. בשוגג שברת, אתה חייב לשלם. בין במזיד, אין ספק בכלל. אונס, רצון, לא משנה, צריך לשלם. הבנת עד כמה אחריות יש עליך, בן אדם? אז אתה תספר לי סיפורים, אתה חייב שלם. תתבונן על עצמך, יש לך שכל. יש לך עיניים? תתבונן איתה. אל תלך לי כמו משוגע ותגיד, לא שמתי לב, לא שמת לב, שברת, שילמת. אין מה לעשות, תהיה אחראי. לא שמתי לב, על עצם העובדה שלא שמת לב, מגיע לך עונש. איך אתה לא שם לב? יש פה אנשים, יש פה בני אדם. יש פה רכוש. יש פה כבוד של מישהו, יש פה בשר שלו, בריאות שלו, מה אתה עושה? מה אתה עושה מה שבא לך, ואחר כך אתה אומר לא שמתי לב? מה זה לא שמתי לב? וזה מטענה הזאת. אכן, אחים יקרים צריכים לדעת שמי שלוקח אחריות על עצמו, וואו! אם העולם שלנו, רבותיי, לוקח אחריות, האמינו לי שהיינו במצב הרבה, הרבה יותר טוב, ואם לא במצב הכי טוב שיכול להיות. בעיה שיש כאלה שלא לוקחים אחריות על עצמם. יש אנשים, אני מכיר אותם, רבותיי, לא קיבלו דיווח לבידוד, אף אחד לא דיבר איתם, לא שלחו זה. מעצמו נכנס בידוד. תגיד לי, מה זה קשור שלחו לי או שלחו לי? אני יודע שהייתי ליד חולה מאומת, אני מפחד לסכן את הסביבה. נכנס לחדר, סגר את הדלת, 14 יום. זה גבר. קח אחריות על עצמו. ויש אחד אחר, אפילו שאומרים לו להיכנס בידוד, זה עבד לך, נו, אין לי כלום. מה אין לך כלום? מה אין לך כלום? אתה חושב שאתה מרגיש? אתה חושב שאתה יודע? יש כאלה שגם נדבקו, הוא לא מרגיש כלום, והוא דבוק והוא מדביק אחריו, הוא לא יודע. ואיך תדע כמה אנשים הרגת? מה זה, בדיחה? זה לא בדיחה. צריך אחריות. אדם צריך לקחת אחריות על עצמו, מה לעשות? ואחריות בדרך כלל זה משהו שהוא עולה לנו, מה שנקרא. הוא עולה לנו, זה לא קל, אבל הוא שווה. הוא הופך אותך לאדם אחראי. הוא הופך אותך לאדם שדומה לבורא יתברך. אני שואל אתכם שאלה על הקדוש ברוך הוא, יש אחריות? כמה אחראי הבורא יתברך? השתבח שמו ויתעלה לעד. כמה הוא מנהיג את עולמו בחן? המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. איזה חסד, איזה רחמים, איזה הנהגה, איזה פרנסה פותח את ידיך ומזביע לכל חי רצון. כמה הוא טוב ומטיב, כמה הוא מתבונן, כמה הוא משלם לכל אדם ונותן לכל אחד. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר. הוא לא חייב דין וחשבון לאף אחד. אף אחד לא יכול להגיד לו מה לעשות, אין מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל, אבל הוא טוב ומטיב. הוא לא חייב לאף אחד כלום. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא יכול להגיד לאדם, הלו, לא מגיע לך כלום. מי יקדימני ואשלם? מה זה מי יקדימני ואשלם? יכול הקדוש ברוך הוא לבוא לאדם ולהגיד לו, רגע, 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 מי יקדימני ואשלם? השם, אני שמתי מזוזה בדלת של הבית. רגע, מי נתן לך בית? אני. ומי נתן לך מזוזה? גם אני. איפה אתה בתמונה? שמתי תפילין על הראש. מי הביא לך ראש? אני. אחר כך תיחת הראש, נכון? שמתי על היד. של מי היד? שלי. אני בתיחה היד. בקיצור, אח שלי, השם יכול להגיד לך, לא מגיע לך כלום. אבל לא. הולך אדוני צדקה, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אני אשאל אתכם שאלה. מה זה? מה זה לך השם צדקה, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו? זה צדקה? אם אני נותן לאחד עכשיו לעבוד אצלי, הוא עובד אצלי. סוף היום אני בא ואומר לו, יאללה, קח צדקה 100 שקל. הוא יצעק עליי, מה צדקה? אני עבדתי, מה אתה צדקה? אתה רוצה לי צדקות? אנחנו עובדים אצל הקדוש ברוך הוא, ואתה אומר, הולך השם צדקה, למה? כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הוא עשה מעשה, אז מגיע לו, אז זה צדקה. למה זה צדקה? זה מה שאמרנו בהתחלה, זו התשובה. כי הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך מי קדימני ואשלם. וזה צדקה, כי הוא לא חייב לך כלום. אתה חייב לו והוא לא חייב לך. וכל מה שהשם נותן לנו, אפילו בשכר המצוות, זה צדקה של השם יתברך. לכן תודה לו, לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום, ריבונו של עולם, ראשית דבריי, לא מגיע לי כלום, אין לי פה להשיב לו, מצח להרים ראש. אני לא יכול לדבר. השם שפתי תפתח, ופי יגיד, אני אילם. לא מגיע לי כלום. איך אני יכול בכלל, אלוהי, בושתי וגם נחלמתי להרים פניי אליך, איך אני אפנה? לא מגיע לי כלום. או, השתבח שמו ותעלה לעד.
הקדוש ברוך הוא טוב ומתי ורב חסד, שתבח שמו ויתעלה לעד, נלמד ממידותיו, נלמד להיות אחראים על המעשים שלנו, לקחת אחריות, אחים יקרים, לקחת אחריות, אבל אמיתית. אתה יודע שאתה בבוקר לא מגיע לתפילה, אין מניין, קח אחריות, בן אדם. אתה יודע שאתה לא מגיע למנחה, אין מניין, קח אחריות, אח שלי. תשע אנשים בצער, אין להם מניין. אתה יודע שאם לא תבוא לשיעור תורה, לא יהיה שיעור. אתה יודע שאם לא תבוא לשיעור תורה, אחד יהיה חסר, יהיה רפיון בשיעור. קח אחריות על עצמך, בן אדם. אני יכול לתת מיליארד ואחד דוגמאות, רבותיי, מיליארד, אפשר, כל אחד כבר ממוחו יעשה לבד את, את המקבילות. במיליון דברים זה יכול להיות. קח עצמך אחריות. אני הרבה פעמים משהו, למה אתה לא בא לשיעור? הרב, היה לי סידורים, היה לו סידורים, היה לו חומשים, היה לו מחזורים, היה לו ספרים, היה לי סידורים. אני שואל אותו שאלה, למה לא באת לשיעור? היה לי סידורים. ואני אומר לו, ותגיד לי, חייל אומרים לי, אתה יודע הרב, יש לי אישה וילדים בבית. ותגיד לי, מה יש לי בבית? אני מגדל איגואנות. למה לי אין ילדים? ולמה אני מגיע כל שבוע לשיעור? אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? אני יש לי אחריות, אני יודע שאם אני לא אבוא לשיעור, אין שיעור, כי אני הרב. אבל מה אתה אומר? אם אני לא יבוא, הוא יבוא. פה נפלת, טעות. אתה צריך לדעת שאם אתה לא בא לשיעור, אין שיעור. כשאתה תרגיש כמוני, תדע לך כל הזמן אתה תבוא לשיעור. אתה יודע איפה הבעיה שלך? יבואו אחרים, אל תדאג. לא! אתה יודע מה הגמרא אומרת? כדרא דשותפי לחמים מבלה קרירה. אתה יודע מה הפירוש? אם יש שותפים גרים בבית, אף פעם אין להם לא מים חמים, לא מים קרים. אתם יודעים למה? אחד אומר, אני אשים מים קרים במקרר? לא צריך, הוא ישים. והשני אומר, הוא ישים. מי שם? אף אחד לא שם. אחד אומר, אני ארתיח את המים. הוא ארתיח את המים. מי ארתיח את המים? אף אחד. מה נשאר? קדחת, אין כלום. למה? אף אחד לא עושה. אל תסמוך על אף אחד אח שלי, קח אחריות על עצמך. אם אני לא אעשה, אם אין אני לי, מי לי? אחריות. אתה יודע מה זה אחריות? פשוט תתחיל לעשות. כשאנחנו נתחיל לעשות, ואנחנו נרגיש בלעדינו, אם אנחנו לא נעשה, לא יהיה. דו לכם, רבותיי, הכל יהיה. וכאן הרבותיי המקום להזכיר לכולם את העניין. רבותיי, אם לא ניקח אחריות, לא יהיה. זה השם אומר לנו. ודאי שהכל מאיתו יתברך, אבל לכל אחד מאיתנו, כשהשם בנה את המשכן, אמר לכל אחד לתת. למה? השם לא יכול לתת את המשכן, לא רוצה שזה יהיה מהכסף שלך. מחצית השקל לכפר על נפשותיכם. אנחנו נמצאים לפני פורים. רבותיי, אחד באדר משמיעים על השקלים. זכר למחצית השקל היום, המחיר שלו זה 33 שקלים. אני מבקש מכל מי ששומע אותי פה, וכל מי ששומע אותי דרך האינטרנט, דרך הוואטסאפ, לא יודע איך קוראים לזה, כל הדברים הללו, אז כל מי ששומע אותי, שידע שהוא יכול, רבותיי, כסף שאתה במילה נותן, לעזור לישיבה שלנו. רבותיי, אני אמרתי, אני לא אוהב לפקוט, אני שונא את זה, אני לא בוכה חלילה, אני שמח, ואני מודה על כל שבחו על כל טיפה, ואני יודע שהוא זנו פרנס והוא יביא. אני רוצה להגיד לכם, שלכם תהיה זכות. הכסף אלינו יגיע בסוף. השאלה אם לך יש זכות לעזור. רבותיי, אני מבקש מכולם, לדאוג להעביר את זכר מחצי שקל, תמות מחצי שקל, להגיד לא רק על עצמכם, לדבר עם האחים, עם האחיות, עם הדודים, עם הקרובים, עם החברים בעבודה. חבר'ה, תנו לי את המחצית השקל. תעבור, יש אנשים חילונים, לא יודעים. זכה אותם, רבותיי, מחצית השקל, זה לכפר על נפשותיכם, זה פודה אדם מצרות צרורות. אם הייתם יודעים מה כתוב על זה, זה פודה אנשים מצרות, ממחלות. רבותיי, ב-33 שקלים לנפש אפשר להציל אנשים. אתה בא לעבודה, תגיד לאנשים, באים לקנות. רואי, באים לקנות, תגיד לו, הלו, זכר, מחצי שקל נקופה, 33 שקלים, מי שרוצה, תעזור לישיבה של הרב זר. שימו, תגיד לעצמך, אם אני לא אעשה, לא יהיה. אז ההוא יביא, והוא יביא, פתאום תראו, רבותיי, שפרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול, ואנחנו פוזרים לתורה. וזה מה שכתוב בהלכה, שצריך לתת את זה למקום של תורה, בזמן שאין בית מקדש. אז כל אחד מאיתנו ירגיש אחריות ויעשה. אותו דבר לגבי הוראות קבע. לדאוג, הלו, אתה חבר, אח שלי, פה, תעזור. תעזור לי להחזיק את הישיבה, תעזור לבנות את הבניין. זו זכות גדולה. ועוד דבר, רבותיי, המאות מתנות לאביונים, כמו שכל שנה אנחנו אוספים, גם השנה, מי שרוצה לתת מאות לאביונים, הוא נותן לנו את זה, ואנחנו ביום פורים בעזרת השם מחלקים את זה לאותם משפחות, לאותם נזקקים. יש לך זכות ביום פורים, תלך לחפש, אתה נותן את זה לפני פורים, אנחנו ודאי את המנות המשניח לתת את זה בפורים, ואז זו זכות גדולה ועצומה. כמה מתנות צריך לתת? אפשר עכשיו גם. רק להגיד שזה מתנות לאביונים, אנחנו רושמים. אז יש לנו את המתנות לאביונים, את הזכר למחצית השקל, כל אחד יכול לתת, וזכות גדולה היא זו. אז, ומתנות לאביונים, שתי מתנות לשני אביונים. כל יהודי צריך לתת שתי מתנות לשני אביונים. בגדול, זה משהו כמו 25-30 שקל לאביון, זה מנה יפה, שהוא יכול לאכול בה.
שתי מנות, או 50 או 60 שקל, איך שהאדם עושה, הוא שני מנות, ישנו שני מנות, הילדים, וכן על זה הדרך, ואז הוא נותן, ואז בעזרת השם ביום פורים זה מתחלק לעניים, וכמה שאדם נושב, אני אומר 50 שקל, אז אני אומר, כמה, הרמב״ם כתב, כמה שאדם יכול להרבות יותר, אומר יש כאלה מרבים במשלוחי מנות, אומר הרמב״ם, המצווה הגדולה ביותר זה לא להרבות במשלוחי מנות, להרבות במתנות לאביונים, כי זה המשמח לב אביונים, הוא דומה לשכינה. אין יותר גדול מזה. לכן אני אומר, רבותיי, תדאגו לעזור גם לאלה שאין להם. לשמח אותם ביום פורים זה דבר גדול ועצור. ועוד פעם אני חוזר ואומר את העניין של הספרים החדשים שיצאו של מלאכת יוסף, אם זה העניין של הספרים של הקריאת שמה וברכות השחר וכל מה שיש שם בתיקון חצות, אם זה הספרים של העונג יוסף שזה שבת וכל הזמירות וכל הדברים שם עם הקידוש ועם ההבדלה, ואם זה הספרים רבותיי שיצאו של מלאכת יוסף עם כל המלאכות שבת הנפלאות שיש שם, כל אחד יכול לזכות ולזכות. עוד אני חוזר ואומר על הספרים רבותיי, יש לנו את האתר, האתר החדש של קרבנו עלה לאוויר, חדש תרתי משמע, גם משוכלל מאוד, מרחק שנות אור מהקודם שהיה, שהיה פשוט לחלוטין. היום הכל בהיקש אתה יכול לעשות, היקש, גזירה שווה אתה יכול לעשות, והכל בסדר. אפשר לקנות, אפשר לעשות פדיונות נפש, אפשר לכתוב מה שאתה רוצה, אתה יכול לקחת לקנות ספרים. רבותיי, יש לכם את הספרים של זרועות עולם, את הספרים של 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 ושב ורפלו, יש לך את הספרים של רכה כמוך, ספרים שהם מהותיים. אדם קונה סט כזה, זכות גדולה לעצמך לבית ללמוד בהם, לזכות אתם לבית כנסת, להצלחה, לברכה ולהבדיל, לא נשמע דבר גדול ועצור. ועזרת השם ברור עולם יהיה איתנו, יאמר די לצרותינו, שלח לנו למשיח צדקנו, יהיה רצון שבאמת נקבל כולנו אחריות אמיתית על מעשים שלנו, בזכות זה נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמן.